צהריים טובים, אצלנו היום באולפן אסף שאול, מבעלים של משרד אדריכלים CPSL, שאנחנו מכירים זמן רב, ורצינו לדבר היום על התחדשות עירונית, על מגמות שהולכות ומשתנות בערים שונות, על כללים שהיזמים והאדריכלים נתקעים בהם בעת האחרונה, ומה ההבדל בין לקחת פרויקט של בניין אחד, בודד, או ללכת על מתחמים בערים שונות. צהריים טובים. אז ככה, אנחנו באמת רואים שינוי במגמה בוועדות המקומיות, בעיריות, בייחוד אלה שמובילות את התחום בזמן האחרון. מתוך ראייה באמת, שוב, בתור אדריכל אני יכול מאוד מאוד להזדהות איתה, וזה התועלת הציבורית שבעצם חסרה כאשר אנחנו מדברים על פרויקט שהוא ברמת הבניין הבודד של תמ"א 38. ולכן הרעיון מאחורי זה הוא נכון. היישום שלו הוא משהו אחר כבר שצריך לקחת אותו בחשבון, איך ליישם אותו, מה היתרונות והחסרונות של כל דבר ודבר. לא פשוט, אנחנו יודעים את זה היום. אנחנו כבר עוד מעט 15 שנים שמתמודדים עם מה שהתחיל כהתחדשות עירונית בפרויקט של תמ"א 38, כשברמת הבניין הבודד אנחנו יודעים שמעבר לזה שהוא לא תורם בתועלת הציבורית שלו כלל לעיריות ובטח למרחב הציבורי, הוא יותר מזה, הוא מאמיס על הרשויות המקומיות. אנחנו היום יודעים שכל יחידת דיור שמתוכננת לא מכסה את העלויות של צרכי הציבור שהרשות המקומית צריכה לתת. ולכן התפיסה ללכת לנושא מתחמי היא תפיסה נכונה, כל עוד מגדירים באמת שאותו מתחם ייתן את התועלת הציבורית שלו. וזה בתפיסה דבר נכון. כן, אבל זה בניגוד לפינוי-בינוי מתחמי במסגרת תמ"א 38. נכון. עכשיו בואו נעשה קצת סדר באמת, כי הרשויות המקומיות איך שהן מסתכלות בנושא, הן שמות כרגע את נושא ההגדרה מאחורה. יש את הפינוי-בינוי שכולנו מכירים כהלכתו. שקשה מאוד להזיז את זה. קשה מאוד להזיז אותו. זה הליכים שלוקחים שנים רבות, מעבר לבעייתיות שקיימת, דרך אגב, גם בנושא של המתחמים, עם השגת האחוז שצריך על מנת להתחיל את התהליך. ובטח שהדברים האלה נהיים יותר ויותר קשים בעקבות החלטות של הוועדות המחוזיות השונות לאחוזי ההסכמה. ועדיין במסגרת של מתחמים, וכאן באמת אנחנו נכנסים לאיך עושים את זה נכון, ניתן להכין תוכניות אב. תוכניות אב, אנחנו רואים את זה יותר ויותר. אם ניקח להבדיל את תוכנית הרובעים של תל אביב, תל אביב מחולקת לתשעה רובעים בגדול. שזה יוצא דופן. היא יוצא דופן מהסיבה הפשוטה, כי היא טבע שרירה וקיימת, שרצה, אמנם לקח לה המון שנים עד שהיא אושרה בסופו של יום, היא עברה את כל האיסטנציות שהיה צריך לעבור על מנת לקבל את האישור שלה, אבל היא הגדירה בעצם מה זה רובע 3, מה זה רובע 4, מה זה רובע 5 או 6, זה מתחם. לקחו באמת את אותו רובע, הפכו אותו למתחם, מה נכון לגביו, איזה נפחי בנייה, ומה העיר הייתה באמת רוצה לראות מבחינת ההתחדשות שלה באותו אזור. אבל לא חייבים ללכת עד כדי כך רחוק. ניתן להכין תוכניות אב. מה הן תוכניות האב? אפשר לומר שהם ברמת מדיניות, אבל הרבה הרבה יותר חזקה ומוגדרת. אלה תוכניות שהן לא סטטוטוריות מצד אחד, אבל הן מגדירות נכון למעשה ולהלכה, מה ניתן לעשות ולבצע באותו שטח, באותו מגזר. וזו תוכניות שלרוב, מאחר והן לא סטטוטוריות, הן נעשות בשיתוף ציבור כמובן, דרך אגב לא תמיד, שזו בעיה אחרת של איך הוועדה המקומית מתייחסת, אבל היא בהחלט מגדירה את אותם נפחים, תועלות, הפקעות, כל מה שצריך על מנת לקדם את זה. מצד אחד זה נכון, ולא יכול להיות שעיר קיימת בלי תכנית אב, אבל רוב הערים שלנו, התכנית אב שלהם האחרונה זה היה בשנות ה-70. עכשיו, מצד שני, תמיד נשאלת שאלה למי זה טוב. זאת אומרת, למה ראשי ערים לא מקדמים את העניין של תכנית אב? כי בעצם ברגע שיש לך תכנית אף, אתה יודע איך עיר שלמה צריכה לראות לפרק הזמן שנים קדימה, בואי נגיד 10, 20, 30 שנה קדימה. מצד שני,
אתה יודע בדיוק איך השכונות מתכננות, אתה צריך מה הצורך שלך בבתי ספר, בגני ילדים, בהתפתחות העיר, ומצד שלישי, רביעית וחמישית לא מקדמים את זה. אז אני אסביר, אני אחדד לך את זה אפילו עוד יותר. לרמת גן לצורך העניין, תוכנית האב האחרונה שנעשתה, התוכנית הכוללנית האחרונה שנעשתה בשנת 79, באזור ה-40 ומשהו שנה. מה שהיה נכון לפני 40 ומשהו שנה, בטח לא נכון להיום. מגמות השיפור והתכנון ובטח קצב גידול האוכלוסייה השתנה. ישנם עיריות כדוגמת גבעתיים שאין להם בכלל תוכנית מתאר כוללנית. פשוט העיר חיה ככה על גבי תוכניות ועוד תוכניות ועוד תוכניות שקורמות אור וגידים עם השנים, אבל ללא תוכנית מתאר. דרך אגב, וזה הפתח לשחיתות. כאן נכנס באמת מרכיב שהוא מרכיב, אני אמנם אדריכל, אבל אני די חי את השטח ויודע, אבל הוא מרכיב בעייתי. לא רק עניין של שחיתות, יש כאן המון פוליטיקה. מה שנכון לראש עיר אחד, יכול להיות שלא יהיה נכון לראש עיר אחר. ואם תוכנית מתאר כלשהי קובעת דברים עם ראייה אסטרטגית ל-20, 30, 40 שנה, יכול להיות שיבוא ראש עיר אחר והתוכנית לא תהיה לו טובה. עכשיו, לעשות תוכנית מתאר כוללנית כל כמה שנים, זה לא משהו שהוא ריאלי, גם לא מבחינה תכנונית וגם לא מבחינה פיננסית. עולה לא מעט כסף להכין תוכנית מתאר, זה תוכניות שלא העיר, הוועדה המקומית עצמה מכינה, אלא היא סוחרת שירותים חיצוניים. אנחנו יודעים מה המצב הפיננסי של כל רשות מקומית, עם, שוב, להבדיל מהעיריות החזקות, אבל המון המון מהם ממצב פיננסי קשה. ולא תמיד רואים לנכון להשקיע משאבים בלהכין תוכנית מתאר. תוכנית מתאר לעיר, ככל שהיא תהיה קטנה או גדולה, היא לא נגמרת רק ברמה התכנונית, כי אסטרטגית וסוציו-אקונומית צריכים לעשות המון המון חתכים ובדיקות, באמת לראות מה יהיה קצב הגדילה, ואז באמת מה צריך להכין מבחינת שטחים ציבוריים, ירוקים, חומים, כל הדברים האלה. ואם אנחנו מדברים סתם לדוגמה על גוש דן, אז זה גם ראה, כי זה מגפוליס שבלי גבולות, רמת גן, גבעתיים, תל אביב, אז תכנית אף של תל אביב, יש לה השפעה על מה יהיה ברמת גן בגבעתיים. זאת אומרת, זה לא במקרה שזה, בוא נגיד, באר שבע וחיפה, נכון. אין שום קשר. זה מצחיק, כי באמת נגעת בנקודה חשובה. אם אנחנו מסתכלים על גוש דן או תל אביב רבתי, אז הרי אנחנו לא יודעים לבוא ולומר איפה, אתה יודע, הבן אדם הפשוט שנוסע, אנחנו יודעים כי אנחנו חיים כאן, אבל אי אפשר לבוא ולשים ולראות איפה עובר הגבול שנגמרת גבעתיים ומתחילה תל אביב או מתחילה רמת גן לצורך העניין. ועדיין מדובר בשתי רשויות שונות, ועדיין מה שנכון לערכי הקרקע של גבעתיים לא נכון לערכי הקרקע של רמת גן או של תל אביב. ומה שנכון מבחינת הצרכים או השטחים הציבוריים או החומים שקיימים ברשות מקומית אחת, לאו דווקא קיימים ברשות מקומית אחרת, ולכן תוכנית מתאר כוללנית זה דבר נכון וטוב, אבל כאן זה לא נגמר. עדיין צריך לרדת לפרטי פרטים, לכל, הייתי אומר, אם תל אביב ראתה את זה ברמת הרובעים, אבל ברמת השכונות. אז רמת גן כבר התחילה לעבוד על תוכניות אב שכונתיות, שכונת הגפן, שכונת הבילויים, האזורים הספציפיים שמה שנכון לאותה שכונה. כי מה לעשות, גם בתל אביב אם נסתכל, מה שנכון, לרוב השלוש, מערבית, בדרום העיר זה משהו אחר. משהו אחר לחלוטין, ובצפון משהו אחר לחלוטין, ולכן צריך באמת לבוא ולהתייחס. אז תוכנית מתאר כוללנית רואה אסטרטגית מה היא רוצה, איזושהי תקרת זכוכית, מה נכון לעיר, קצב גידול האוכלוסייה לעוד 20 או 30 שנה, ועדיין היא צריכה לרדת לפרטי פרטים ברמת האזור. לא הייתי אומר ברמת הבניין, אבל בהחלט ברמת האזור, מה שנכון לאזור אחד, לאו דווקא נכון לאזור אחר. אתה יודע מה חסר לי, וזה כנראה גם לך, כי אדריכל חסר, שזה לא משנה, אתה מתכנן איזשהו בניין ברחוב. יזם אחר מגיע, מתכנן בניין שני. חברה שלישית מגיעה, מתכננת בניין שלישי. מה שמפריע לי בכל הקטע ההתחדשות, שבתוך העיריות אין קו איך אדריכלי, איך עיר, שכונה, רחוב, מתחם צריך להיראות. זאת אומרת, אין אחדות. זאת אומרת, אפשר לקחת את האדריכל שיתכנן לך את זה בשני שקלים, וכל הפרויקטים שלו בכל הערים הם אותו דבר, רק הוא משנה את כמות המטרים. ומצד שני, אתה לא רואה את האחדות. אי אפשר לזהות את העיר, אתה לא יכול לזהות אותו היום.
אנשים שלא מכירים נכנסים לרמת גן, אומרים, וואלה, זה רמת גן, וזה גבעתיים. אני אחדד אפילו את מה שאתה אומר. אם תיקח, אני יעצים את זה אפילו קצת יותר. אפשר לדבריך, וזה נכון, לקחת בניין שתוכנן ברמת גן או בגבעתיים, ולשים אותו בנגב, כן. בבאר שבע, וזה יראה אותו דבר, זאת אומרת, ברמת הסביבה. אין ייחודיות מסוימת. דרך אגב, מה שניסו לייצר, וזה קורה עם אור וגידים עכשיו, בתיקון 101 לחוק התכנון והבנייה, לפני מספר שנים, הוא בעצם קבע לכל ועדה מקומית את ההכרח לייצר מה שנקרא הנחיות מרחביות. מה הן הנחיות מרחביות? בעצם חזות העיר. איך חזות העיר נכונה ואיך צריך לראות אותה על מנת לייצר מרקם שהוא נכון. ואני פחות מדבר כרגע לרמה הנפחית, כי אם תשאל אותי גם בתור אדריכל, ואני חושב שגם בוועדות המקומיות, אם לצורך העניין נבצע הריסה ובנייה במקום אחד, ובבניין ליד נבצע פרויקט של חיזוק מכוח תמ"א 38, וייווצר לנו איזה הפרשי גבעים, לפעמים בסילואטה של הרחוב לא לראות איזשהו פלטה אחת, אלא איזשהו משהו, זה גם יותר נכון תכנונית, זה יותר יפה לעיר. אבל בחזות של העיר, מבחינת החומר, אז בהחלט אני חייב לבוא ולומר. ולא רק חזות העיר, אלא גם ראות העיר. זאת אומרת, יש קשר איך העיר מעבר לבניין נראית. מעבר לבניין, נכון. כמו תחנות, אוטובוסים, כמו פחי זבל, כמו... אז גלשת כבר קצת למשהו שאנחנו באמת צועקים די הרבה זמן, וזה, אם אנחנו מדברים על התחדשות עירונית, איפה בדרך כלל רואים את ההתחדשות העירונית? באותם צירים ראשיים. אותם רחובות ראשיים ששם עוברים התחנות הרכבות, או בקרוב, אבל בהחלט האוטובוסים והרכבים הפרטיים בצירים הראשיים, ולאו דווקא ברחובות הצידיים. ולכן הצירים האלה צריכים לקבל איזשהו ייחוד ואיזשהו תכנון מאוד מאוד ספציפי. וזה כן מחזיר אותי באמת לראייה, שוב, חלק מהמגמות שהעיריות לוקחות על עצמם לאחרונה, וזה באמת באותה נקודה. אם ניקח לדוגמה שוב את תל אביב, תל אביב חלוצה בהרבה פעמים, בהמון מקרים, אז היא להבדיל לקחה את רחוב אבן גבירול, או אפילו את ציר ארלוזרוב היום, והיא מקדמת תוכנית ספציפית לציר. למה? כי היא רואה לנכון לייצר בציר הזה, בציר ארלוזרוב הולכת לעבור רכבת קלה, והיא רוצה להפוך אותו לציר עם מסחר, הפקעות על המגרשים, ולכן היא לקחה על עצמה באמת לייצר איזשהו משהו מבחינת הנראות של העיר שהוא נכון לאותו ציר. וזה קו ראייה וקו מחשבה נכון. איפה הבעייתיות שאנחנו חזרים אליה עוד פעם? מעבר הזמן הרב שלוקח להכין תוכנית, התוכניות האלה לרוב עוברות התנגדויות. מה לעשות? בתוך עמנו אנחנו חיים, יש תושבים, לא מעט מהם נפגעים. והם נפגעים באמת, לא רק מאמינים שהם נפגעים, נפגעים באמת. והתוכניות האלה מוצאות את עצמם בערערים בוועדה מחוזית ומגיעות גם למועצה הארצית ולוקח המון המון זמן עד שמקדמים אותם או עד שמקבלים לגביהם החלטה כשבדרך הם גם עוברות תהפוכות קצת אחרות ובינתיים הציר הופך להיות מוקפא. זאת אומרת אי אפשר לייצר בו שום דבר כרגע. זאת אומרת נכון שארלוזרוב עם כל הראייה התכנונית, שוב אם אנחנו נסתכל עליו בראייה תכנונית אדריכלית קו המחשבה הוא נכון, אבל קרוב לוודאי שבחמש, שבע, שמונה שנים הקרובות... תראה את הציר של ז'בוטינסקי, בין תל אביב, רמת גן, בני ברק, פתח תקווה, אוקיי? שבונים עכשיו את הרכבת התחתית. גם שיסיימו את הפרויקט הזה, אני לא בטוח שמתישהו הציר הזה יהיה יחיד. כי יש פה ארבע רשויות, נכון. לכל אחד... יש את התקציבים שלהם. ואת התפיסה התכנונית שלה. או שאין בכלל תפיסה. או שאין תפיסה, נכון. ואני לא בטוח שזה מתישהו ייראה כציר כמו למשל אבן גבירול ותל אביב. מה התשובה? לא, אין לי תשובה. יש לי תשובה בגלל שאני בעצמי המון המון שנים הייתי בעיריית רמת גן, אז הבעייתיות כאן אחד. בואי נגיד ניקח את תל אביב. מצד אחד ראש העיר נמצא קרוב ל-25 שנה כבר בתפקיד, והוא מעביר את המדיניות שלו, זו תפיסת העולם שלו. במקרה הזה, התל אביב כנראה הרוויחה. בצד שני, שאני זוכר שהיה צבי בר בקדנציה האחרונה, הוא החליט יחד עם המהנדס העיר, נכון. שעושים אותו ציר כמו אבן גבירול באבא הלל. נכון, ולתקופה מסוימת הייתה אחידות. בדיוק. ואז נבחר ראש העיר חדש, והיום ראש העיר שלישית, והכל נעלם. או שתכנית למשל על שיפור כל הבניינים של
בורסה לילונים. אני אתן לך פתרון יותר קל. פתרון שהוא ברמה של רב מוניציפלי. זאת אומרת, לייצר ועדה שבצירים כאלה, בייחוד שמדובר על אזורים כמו הרכבת הקלה, הרי מה זה הרכבת הקלה? היא גם כן עוברת בכמה רשויות. שם מי שתכנן אותה, זה מישהו שהוא לא בוועדה המקומית, אלא מישהו שנמצא מעל, במחוז. ולכן יכול להיות שתכנונית צריכים לבוא ולומר או לגזור, ממש ברמת גזרה אם צריך להיות, על הוועדה המקומית, שזה מה שנכון לציר. ז'בוטינסקי הוא דוגמה מצוינת. הוא ציר שככל שאתה מתקדם פה קצת ועברת רשות, אתה רואה את השוני. עכשיו, מה שנכון לעיר הזו, לא נכון לעיר הזאת, זו אין מה לעשות. אנחנו יודעים את זה. בני ברק שונה לחלוטין מרמת גן. עוד מעט תהיה יותר השונה מרמת גן. יכול בהחלט להיות, איך שהדברים שם פועלים. אבל אנחנו מבינים גם האוכלוסייה היא שונה. בטח כוח הקנייה או ערכי הקרקע. אבל עדיין, אם אנחנו באים ומסתכלים בראייה מאוד מאוד ממוקדת ונקודתית על הציר פיזית עצמו, אני חושב שמי שצריך לקחת על עצמו, אם שוב אנחנו מדברים על תכנון בראיית המרחב, האדריכלי התכנוני, בטח ועדה שהיא מעל הוועדות המקומיות. בואי ניגע רגע לעניין של לקחת ולתכנן מתחם במקום בניין בודד. בוא נחלק את זה מרגע הראשון שלוקחים את המתחם, מה אנחנו פוגשים בדרך. זה איחוד חלקות, זה שינוי טאבו, זה תכנון יותר ארוך, זה בעיות בהחתמת דיירים. נגעת במרבית הדברים, אבל כן, ולכן הדרך היא ארוכה וסבוכה. בנוסף לזה, אם נוסיף החלטה של ועדת ערר המחוזית ממש מהשבועות האחרונים שקבע, שכאשר עושים איחוד חלקות בהליך טבעי צריך 100% הסכמה, דבר שבהליך של פינוי רגיל, שזה כמעט אי אפשר לעשות, 80, אז 100% זה דבר מאוד מאוד קשה, ולכן אנחנו מוצאים אותנו במתחמים גדולים. כבר למדנו שוב, אנחנו למדים כל הזמן שככל שיש יותר דיירים מעורבים, ככה סיכויי הפרויקט להצליח כנראה יורדים באותה סקאלה הפוכה. דבר באמת שהוא המכשול, אולי הכי עיקרי, כי להחתים דיירים שמדובר בעשרות, לפעמים במאות, למי שיש את הסבלנות, זה לוקח המון המון זמן ושנים. כל בניין עם הבעיות שלו, כל בניין עם הדיירים והמשיכות של אחד לכאן או לכאן, בטח אם זה בניינים שבדרך היו בתהליך של תמ"א 38 והובטח להם משהו שנכון להיום הוא לא יכול לעמוד במבחן המציאות, אז זה מכשול ראשון מאוד מאוד כבד שצריך לעבור. מעבר לזה, בהנחה שצלחנו, שאנחנו רואים שאנחנו מתקרבים לשם, ובחרנו ללכת לנושא מתחמי רחב, שוב מדובר בטאבה. עכשיו, אם ניקח את רוב הוועדות במרכז, אלה ועדות מקומיות שהן לא נחשבות ועדות עצמאיות מיוחדות. ולכן כל תוכנית כזו היא בסמכות ועדה מחוזית. זאת אומרת, אנחנו עוברים קודם את הוועדה המקומית, ואז עוברים לוועדה מחוזית. קודם הוועדה המקומית, וכדאי להגיע עם הגף של הוועדה המקומית לפי כלליה. קיבלת את הגף שלה, זה אמור לקצר את התהליך, אבל אז צריך לעבור לוועדה המחוזית. שוב, דברים שמעריכים את הזמנים. אנחנו נגלה שגם במתחמי, עם כל הרצון הטוב, בסופו של יום, אם מדובר על תוכנית אב שהיא לא סטטוטורית ואין לה שום משמעות תכנונית חוקתית, אנחנו יכולים להגיע לוועדה המחוזית, והוועדה המחוזית תדרוש לבצע בשינויים. זה גם כן קורה. זאת אומרת, עם כל הכבוד והרצון הטוב של הוועדה המקומית, עדיין הוועדה המחוזית בראייה הנכונה לאותו נקודת זמן, יכולה לבקש לבצע שינויים. סביר להניח שהם לא יהיו מרחיקי לכת, אבל עדיין היא יכולה לבצע שינויים. דברים, כל הדברים האלה, אם אנחנו נקמת אותם לזמן, אנחנו נגלה שאנחנו לא רחוקים מכבר ללכת להליך של פינוי בינוי מוכרז, מה שנקרא על ידי המדינה, ששם מצד אחד ההליך התכנוני יכול לקחת יותר זמן, אבל אם צלחנו את ההכרזה, הזכויות יכולות כמובן להשתנות, ובטח אחוזי ההסכמה של הדיירים יותר נמוכים. ואז היתרונות והחסרונות צריך לבחון אותם נכון לאותה נקודת זמן, או שבוחרים באותו מתחם לייצר תתי מתחמים. יש בניין אחד סרבן, אפשר לבקש להחריג אותו מאותו מתחם, אי אפשר לחייב אותו,
והבעייתיות הזו יוצרת בעצם לפעמים אי רציפות מסוימת במתחמים, אבל אז אתה יודע עם הבעיות כמה היצירתיות התכנונית. ואז אנחנו מגלים, אין לנו רצף תכנוני של מגרשים בתוך מתחם שמוכנים ללכת לפרויקטים, אז אנחנו יכולים לקחת מגרש אחד שהוא מגרש אי, להפוך אותו כמגרש חום, כתועלת הציבורית, ואת אותו מגרש עם בעלי דירות להעביר לאיזשהו רצף תכנוני שיש לנו באותו מתחם. אז היצירתיות הזאת חייבת לעבוד, אבל מצד שני זה דורש מאיתנו אז קצת לצמוח עוד קצת לגובה, כי לא יכלנו לייצר אותו. הדברים התכנוניים האלה בהחלט יש להם משמעות. וגם יש בכל הדברים האלה גדשות של עיריות, כן? מבחינת המרחב הציבורי, כשאתה צריך לתרום. העירייה בסוג כזה של פרויקט, אם אנחנו ניקח לדוגמה את תמ"א 38 כבניין הבודד, אין סמכות לעירייה, דרך אגב, לבקש. מה שבמתחם היא בהחלט יכולה לבקש, ובצדק. בסופו של יום אם נסתכל ברוב הפרויקטים באזורים שאנחנו מכירים ברמה המתחמית, מכפלת צפיפות היחידות דיור, שוב, תל אביב, גבעתיים, רמת גן, בין 2 לעד 3, 3.5, תלוי באיזה אזורים אנחנו נמצאים. אם נכפיל את האוכלוסייה, אין ספק שאם לא נדאג לשירותים הקהילתיים שדרושים, להרחבות הדרך, הכבישים, כל הדברים האלה, המרחב הציבורי יהיה עמוס ולא נעים לגור בו. ולכן בהחלט, שוב, כאדריכל, התפיסה והדרישות של העירייה למטלות ציבוריות הן חד משמעיות נכונות. צריך להתיישר איתם. אבל עדיין צריך לדעת איפה לשים את הגבול. בהחלט, אם אנחנו מייצרים מכפיל של 3 מבחינת כמות היחידות דיור, צריך לקחת בחשבון, שוב, אם יהיה לנו פי 3 רכבים, אז להרחיב את הדרך, לייצר ירוק במתחם, להוסיף גני ילדים, מועדונים לקשישים, ספריות עירוניות, כל הדברים האלה הם דברים שנדרשים. ולכן חשוב מאוד לייצר אותם במתחם. כמובן שהעיר צריכה לבחון את רמת הכלכליות גם שהפרויקט הזה על מנת שיצא לפרויקט. איך מתכננים היום, אחרי 15 שנה של תמ"א, ברמת גן, איך מתכננים עכשיו מתחמים ברגע שיש תקועים עשרות אם לא מאות בניינים כבר עם תמ"א או אחד או שתיים, פלוס לזה בכל מיני צדדים יש גינות ופארקים וכל היתר, בתי ספר, ופלוס יש בניינים סרבנים. איך אפשר ליצור רצף של מתחמים? אז יפה. זה מחזיר אותי כרגע קצת לדיון על תמ"א 38, עוד מעט מסתיים החמש שנים האחרונות שהאריכו, ומדברים עכשיו האם יש לה מקום להערכה נוספת. וזו בדיוק הנקודה. לא, אבל גם אם אין מקום, בואי נגיד שלא האריכו אחרי מאי 2020 את התמ"א. העובדה שכבר קיימים בניינים ואי אפשר לעשות מתחמים באזורים ספציפיים, על מה זה אומר? שהבניינים האלה יישארו לנצח? ולכן כן חשוב לייצר להם פתרון תכנוני אחר. אז לא נקרא לו תמ"א 38, נקרא לו תמ"א אחרת. אבל חייב להיות, בל לא נשכח שזכויות הבעיות ספציפיות לבניינים האלה קיימים מימי קדמה. ואם אין תוכנית אב או אין תוכנית כוללנית שיצאה לדרך, אז הדרך היחידה לחדש את אותם בניינים זה אותם בעלי דירות שיכניסו יד לכיס וישפצו, וגם זה כנראה שלא יקרה. לא יקרה. ולכן אותו בניין תקוע ליד או אותו שטח ציבורי פתוח מהצד השני, תוקע או משאיר איזשהו בניין ספציפי בודד, אותו בניין ספציפי כן חשוב לייצר גם תוכנית שתיתן לגביו את הפתרון הנקודתי. מה שתמ"א 38 דרך אגב עשתה, ולכן כן חשוב לחשוב להשאיר איזשהו פתרון נקודתי, יש לו את הצורך. דרך אגב, זה לא שונה, נכון שזה יותר קשה, אבל זה לא אומר בניינים שנבנו אחרי 1980, או בניינים שחודשו, חוזקו. או אזורי תעשייה שנבנו. או אזורי תעשייה, בהחלט, אם אנחנו הולכים לטאבה, ומכינים תוכנית נקודתית לאותו מתחם, הבניינים האלה בהחלט יכולים להיות כלולים. נכון שבניין שנהרס ונבנה מכוח תמ"א 38, כנראה שיהיה קשה לבוא ולייצר אחוזי הסכמה לאותם בעלים שרק כך לפני כמה שנים יצרו להם פרויקט חדש, אבל הם בהחלט יכולים להיות כלולים בתוכנית. ושוב, כשהדבר הזה יגיע, אני צריך להיות יצירתיים ברמה התכנונית, איך מייצרים את זה? או העברת זכויות. העברת זכויות, ניוד, כל מה שיכול לבוא בחשבון,
תוך כדי, דרך אגב, אפשר לייצר מתחם שכולל בניין, שוב, כאי כמובלעת, בנייה מרקמית באותו מתחם, ולהחריג אותו מהתוכנית. בהחלט זה קיים, זה נעשה גם בעבר בפרויקטים, בניינים שלא רצו להשתתף, שנבנו אחרי 1980 ואין להם זכויות תמ"א 38, דבר שמעיק על הכלכליות, והם נשארו באיזושהי מובלעת באותו מתחם, כמובן שכל מה שמסביב תמיד עזר ברמה התכנונית גם ככה. אז לא הייתי שולל את זה מראש, ועדיין אני חושב שברמה הפרטנית של בניין כן צריך לייצר תוכנית. תקרא לתמ"א 38, תקרא למשהו אחר, אבל ברמה הפרטנית בגלל הדברים האלה, בהחלט צריך לייצר תוכנית כזו, להאריך את התמ"א, לשנות אותה אולי קצת, אבל בהחלט חייבת להיות תוכנית כזו. טוב, תודה. אנחנו לא נפתור היום כל הבעיות, אבל נגענו באיזושהי נקודות ספציפיות שהיה מעניין לשמוע. תודה לך.